אז אני מבין שהדיבורים האלה שאמרתי לך, אז הם קצת נותנים לך קצת היגיון. אז לא יודע, אם אני לא מכביד עליך, אז אני אגיד לך עוד כמה מילים שחשבתי עליהם, שבאמת הדרך היחידה שיש לבן אדם בסוף, כאילו, של סוף כל הסופים, זה להבין שהוא צריך לנשום, כאילו בעצמו, ולא לצפות מאחרים שום דבר, שום דבר. כי כל מה שעובר עליי בתור בן אדם, בתוך כל הימים שאני כאילו חווה חוויות, זה הכל שחלים של אמונה. כלומר, כל רגע שאני עובר בו משהו, בכל יום, בכל מצב, אז בעצם יש כאן איזשהו שיעור שבו אני מתקשה להאמין, שקשה לי לקלוט שהדבר הזה הוא טוב ושהוא לטובתי, ואני מתקשה להבין את המסר ואת העמקות שיש בתוך הסיטואציה הזאת. ואני בעצם מתקשה לקלוט את השיעור, להבין את מה שהבורא, שהוא המשגיח, שהוא זה שמסובב את כל הדברים, שהוא זה שמביא את הכל אליי, נסה להעביר לי איזשהו מסר. עכשיו, הדברים האלה קורים לנו בימים. כלומר, היום, אתמול, זה היה יום אחר, מחר, זה יהיה היום הבא. הם נקראים ימים. מה זה אומר ימים? הימים הם המציאות שלנו. אבל באמת, המילה ימים בעברית היא מראה בעצם עוד דבר עמוק, שזה בעצם הים. עכשיו, הרעיון הזה של ים, הימים, שלמקווה המים קרא ימים, שהבורא קרא למקווה של המים, לבורות של המים, הוא קרא להם ימים, אז גם המילה מקווה זה מילה שסובלת שתי משמעויות. אחד זה לשון של ויקבו המים, שהמים נקבים אל מקום אחד, וגם לשון תקווה, שהבן אדם יש לו תקווה, כמו שכתוב, מקווה השם מקווה לשם משהו בעצרה. והתקווה שיש לבני אדם שהם יבשעו מהצרות זה על ידי המקווה, על המקווה ימים. אז המקווה הזה גם כן, כמובן שאפשר לראות כאן המלצה מאוד חזקה שבני אדם יהיו רגילים ללכת למקווה טהרה, להיטהר במקור של מים חיים, מים טהורים. וגם שהימים האלו, הימים, ימי החול, ימי שבת, כל הימים האלו הם בעצם משולים למים. כל הימים שלנו הם סוגים של מים. הימים. אז העצה הזאת נותנת לנו שכל לדעת להבין איך להתמודד עם הימים שלנו, כמו הסיפור על רבי עקיבא שהספינה שלו טבעה בים וכולם טבעו, אם אני לא טועה, אני לא זוכר בדיוק את הפרטים של הסיפור, אבל שכולם טבעו חוץ ממנו, שהוא היה אחד הניצולים היחידים, ושאלו אותו איך הוא זכה שהוא לא טבע. אז הוא אמר שהוא הרכין את ראשו בפני כל גל. אז הפשט זה שבן אדם צריך להיות ענב ולהכניע את עצמו, וכשיש קשיים בחיים אז להתכופף ולהבין שזה ניסיון, ושאוקיי, דקה אחת אני מוריד את הראש, אבל אז אני יכול לחזור לתפקד ולנשום. זה הכנעה, זה דבר נפלא. אבל גם המילה גל מלמדת אותנו על העניין של התגלות, שבן אדם זוכה על ידי זה שהוא מרכין את עצמו, אז הוא זוכה לעבור בתוך הגל. כלומר, הקושי הופך להיות אצלו להתגלות, והוא לא תובע. הוא לא תובע באבן מצולה, הוא לא תובע בים סוער, כמו ספינה בלב ים. והשם שהוא המשגיח, הוא הנותן בים דרך, הוא פותח לבן אדם דרך בתוך הים. וגם הגמרא מביאה ואומרת שרוב הספנים הם חסידים. למה? כי הם יודעים שאלמלא רחמיו של הקדוש ברוך הוא היו טובעים בגלות, חס ושלום. אז הם חסידים, כלומר מתוך המציאות שהם רואים שהכל גלים, שכל יום יכולה להיות שערה, אז הם הופכים להיות חסידים. והחסד, מה זה החסד? החסד זה הגילוי של האמונה, שבן אדם מגלה את ההתגלות שבתוך הגלים. גילוי ממי הדעת, ממי החסד, שזה מה? שזה מהמקדש, שהמקדש הוא המקור של הדעת. דור שבו נבנה בית המקדש, זה דור שיש בו דעת.
כמו שמשה אמר לעם ישראל, אתה הורית על הדעת, בדור שלכם, של עם ישראל, של המדבר, היו אמורים לדעת, כי משה רבנו הוא היה גואל, הוא היה נותן שכל, הוא היה נותן להם דעת, אז הם היו יכולים לדעת, הם היו אמורים לדעת, דור דעה נקרא. ובית המקדש, כל מי שיש בו דעת, כאילו נבנה בית המקדש בימיו, אז הדור של המקדש, שזה בן אדם שהופך להיות מקודש, אז זה דור שיש בו דעת, זה בן אדם שיש בו דעת. אז המים בבית המקדש הם דבר מאוד חזק, מושג מאוד מטהר, מאוד מרפא. וכל המים יוצאים מהלבנון, מבית המקדש, שזה ליבונה דמוחה, שזה החלק הלבן, הבהיר, הזך, הצח, הטהור, איפה שהנשמה שורה בתוך המוח של האדם, זה בית המקדש. שהתפילין שהם פאר תחת אפר, זה כנגד החורבן של בית המקדש. וזה המוחין של האדם, זה המוח, איזה מוח של התפילין, של התפילה, שנחרב בית התפילה, כי ביתי בית תפילה יקרה לכל העמים. אז המים האלה הם יוצאים מבית השם, מים, נהר מבית השם יצא, יש נחל שיוצא מבית השם. והמים האלה הם נובעים ומוליכים את האדם אל מקום טהור. הם מוליכים אותנו, המים האלו שאמרנו, אלו הימים. ואנחנו פשוט שתים בתוך הימים. וכל הנחלים מובילים לים, בסוף לוקחים אותנו, כל הזרמים האלה של החיים שלנו, כל הגלים, כל הנתיבים האלו, הם לוקחים אותנו לים, לאוקיינוס, לים הגדול, לים החוכמה. וכל הניסיון זה פשוט להתחבר לנקודה הזאת של הגל, של פשוט לזרום עם מה שהבורא מביא לבן אדם, כי הבן אדם הוא סובל, לא, רגע, מה, לא רוצה לשחות לפה, לא רוצה שיקח אותי החיים לכאן, לא, רגע, למה היא אמרה לי, למה הוא אמר לי, מה זה, עכשיו אני צריך לקום, עכשיו אני צריך ללכת, לא. כל התלונות האלה זה הסרבנות שלו, שהוא לא מרכין את עצמו מול כל גל, לא מכניע את עצמו, ואז הוא לא זוכה לגל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, הוא לא זוכה לגל עיניי, לראות מה שהשם רואה, כי עיני השם לצדיקים, השם נותן לבן אדם שכל, אבל מתי שבן אדם כן זוכה לגל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, הוא רואה נפלאות, מה שהשם עשה נפלאות לעם ישראל על ים סוף, שהוא בוקע ים לפני משה, ואז הוא בוקע לך דרך ביבשה בתוך הים, פתאום נהיית לך דרך יבשה בים, והגלים וכל המשברים, כל משבריך וגליך עליי עברו, הם כבר לא עוברים עליך, אלא הם עומדים ומגנים עליך כחומה ממינם ומשמאלם. הים רעב הינוס, הירדן יסוב לאחור, ועם ישראל הולכים ביבשה בתוך הים. אז זה הדרך שהיא כולה נתונה ביד של האדם לזכות להשגות אלוקות הנוראיות האלה, וזה הכל בכוח הבחירה. זה המטה אלוקים בידו, משה בקעת הים במטה, המטה של אלוקים זה המטה של הבחירה, שהבן אדם בוחר לאן ללכת, אם ללכת ימינה או ללכת שמאלה. הבחירה ביד האדם לעתות כרצונו, ובדרך שבאדם בוחר ורוצה ללך מוליכין אותו. זה פשוט צריכים להאמין בעצמנו שיש בנו את הכוח הזה, פשוט לפעול ישועות עצומות שאין להם סוף. השם ייתן לנו כוח.